לך תסוף אותי אל תוכך הרחק ברפל שלנו בין השן אדום בעננים אחכה לך והאם השלישי בעיני התואר לא היה לי יקר כמור איך הבקה לקראתו ואינני רואה אינני יודעת היכן הוא אולי הוא יגיע אולי עוד לא נח אולי הוא מודד בנשיקות את נתיב עולמך אלוהי Yeah.
ביום מן הימים, ימים שנחתמים בקצה תפילה. כשתבוא, נגיש לך פרחים, פרחים שנפתחים ללא מילה. ואם תהיה עייף, ואם בעצב תתעטף, נשאיר לך בשקט, נשאיר לך ברוך. ונחכה ונלטף עד שתצטרף
ואז נשאיר גרון. כשתבוא, הביתה מן הקור, הביתה אל האור, הלב ירעד. כשתבוא, מבעד לדמעות, תבחין באותיות, לחופש נולד. צחי היה מוזיקאי מחונן מגיל צעיר. צחי התגייס לצבא ושירת בחטיבת גבעתי. במהלך שירותו הוא הוצב בקו בלבנון. ב-11 לשני, שנת 2000, שעות אחר הצהריים, נורה טיל לעבר העמדה של צחי. צחי נהרג במקום והוא בן 20. אבא הביא פסנתר הביתה. צחי, בן 6, מתיישב ומתחיל לנגן.
מוזיקה, הדבר הכי מרגש בעולם. מנגן על הפסנתר. מנגן על קלידים דמיוניים. מרחף כמו בלון. בעולמות המוזיקה. השנים חולפות, צחי מתגייס לצבא, לחטיבת גבעתי, שאביו הקים שנים רבות קודם לכן. לילה, צחי יושב במוצב, בדמיונו הוא מנגן, אצבעותיו רצות על הקלידים. ברקע נשמעים קולות נפץ וקרב, אך צחי ממשיך לנגן. מלחמה החלה, המנגינה נעצרה. צחי יעלה עוד רגע אל העמדה. בבית אמא מחכה, היא לא ראתה את צחי, זמן רב. הטלפון מצלצל. אמא, אני עולה לשמירה עוד מעט. לא יודע אם מספיק לדבר איתכם. רק רוצה שתדעו שאני בסדר. אני אוהבת אותך. שמור על עצמך. צחי יושב בעמדה עם חבריו לנשק. ליבה של אמא לא שקט. מתקשרת שוב. צחי לא עונה. לפתע נשמע ברדיו השיר שהוא אוהב. אמא מצמידה את הטלפון ומקליטה לו הודעה עם השיר לתת. אני לא יודעת כי באותם רגעים ממש פגעתי טיל בעמדה. צחי נהרג. במקום.
לשירת התקווה הקהל מתבקש לעמוד דום.